רוקדות בגני, הנדנדות נעות בגני, הכדורים קופצים בגני, וגם אני שמח, שמח אני, שמח בגני, ואם אינכם מאמינים, לגני אתם מוזמנים. שמח, שמח אני, שמח בגני, ואם אינכם מאמינים. אני פורים, שמח ומבדח, הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. לה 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 לה. הידד פורים, הכול טוב ומצלתיים, ומי ייתן ובפורים לחודש לחודשיים. לה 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 לה. דודי פורים, אמור נא לי מדוע לא יחול פורים פעמיים בשבוע. לה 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 לה. במרחק של אש, יש אחורה, תלך עכשיו אחורה, אברהם מאחורה, גבוה של אש, יש סוכריות, נכון. אז למי זה? לאברהם. ולמי זה? יונה. ולמי זה? בנימין. ולמי זה? ניתאי. ולמי זה? משה. ולמי זה? אבל אולי הוא יבוא, נכון? אבל נכון, אתה צודק, הוא לא פה. אולי הוא יבוא אחר כך. לתמרי, לרועי, ואחד לריצ'רד. כן? ואחד לשרון? כן. עכשיו, איפה שמים את העוגיות? עוגיות, למה? למה עשינו עוגיות היום? איזה יום היום? שבת. שישי, נכון. ומה עושים ביום שישי? שבת. קבלת שבת. ומי האבא היום? בנימין. ומי האמא? תמרי. ומי הסבתא? ניתאי. לא. אני יכולה להיות הסבתא. מה אתם עושים ילדים? נחש. אני רוצה נחש. גם אני עושה נחש. גם אני עושה נחש. גם אני עושה נחש. אני עושה נחש.